לגל גדות יש ביטחון עצמי גבוה בדיוק כמו לדמות וונדר וומן שהיא משחקת. אחד המאפיינים של אנשים בעלי ביטחון עצמי גבוה זה שהם לא נכנעים לדחף להתאים את עצמם לחברה. לעומת אנשים חסרי ביטחון שעושים הכל כדי להתאים את עצמם ולהשתלב. תחשבו לדוגמה על דייטים. יש כל כך הרבה אנשים שלא מספרים על תחביב כלשהו שיש להם, או אפילו מסתירים חלק שלם באישיות שלהם, רק כי הם חוששים שאם הם יהיו מי שהם באמת, הצד השני לא יקבל אותם. הם לא ימצאו חן בעיניו. גל גדות לא פועלת לפי דרך החשיבה הזו. כי אם היא הייתה פועלת לפיה, היא הייתה מנסה להסתיר את הישראליות שלה ולהיות כמה שיותר אמריקאית. אבל היא לא עושה את זה. היא עושה את ההפך. היא דווקא מבליטה את הישראליות שלה. היא מדברת עברית ומשלבת משהו מהתרבות שלנו כמעט בכל תוכנית אירוח. יש שתי סיבות שאני ממליץ לכם להתנהג כמו גל גדות. הסיבה הראשונה היא שזה הדבר הנכון לעשות. עדיף להיות מי שאנחנו באמת ולבטא את עצמנו באופן מלא, מאשר לוותר על חלק מהאישיות שלנו רק כדי לרצות מישהו אחר. והסיבה השנייה היא שדווקא דרך ההתנהגות הזו תגרום לאנשים לאהוב אתכם יותר. אני אסביר לכם את העיקרון שעומד מאחורי הדברים. כשאנחנו מתנהגים בצורה שמנסה לרצות אחרים, הם דווקא אוהבים אותנו פחות. אבל כשאנחנו נשארים נאמנים למי שאנחנו, ומתנהגים בצורה עצמאית שלא מנסה לרצות אחרים, אנשים אוהבים אותנו יותר. בגלל שהם מרגישים שאנחנו לא צריכים אישור מהחברה. יש לנו ביטחון עצמי מספיק מוצק כדי לעמוד בזכות עצמנו. וזה מאוד מושך אנשים אלינו. זה ממגנט. תקשיבו למה שגל גדות אומרת על זה. השמירה הזאת על הישראליות. השוקולד לג'ימי פלן וב-SNL המונולוג בעברית, זה מה? למה זה מגיע? כי זה חלק ממי שאני. ובגלל שאני כזו, אז אנשים embracing it. אתה מבין? כאילו אנשים מאמצים את זה. ותקשיבו עכשיו למה שאומרת על זה עיתונאית ידועה שמסקרת מפורסמים. Her love for her home country. That's a really beautiful thing and something that is much to be admired as far as she knows where she's from. She's not trying to kind of fit into this cookie-cutter image of what she thinks Hollywood wants. כשאתם לא מנסים לרצות אחרים, אנשים דווקא מאמצים את זה יותר ומתמגנטים אליכם יותר. אבל זה לא אומר שכולם יאהבו אתכם. כמו שכל אדם בעל ביטחון עצמי גבוה יודע, יש מחיר שצריך לשלם. ברגע שאתם נאמנים למי שאתם, זה אומר שלפעמים יהיה מישהו שההתנהגות שלכם לא תמצא חן בעיניו. ובגלל שאתם לא מתכוונים לשנות את עצמכם רק כדי לרצות מישהו אחר, זה אומר שכנראה תהיה לו ביקורת כלשהי לומר עליכם. ולפעמים אנשים יאמרו את הביקורת הזו בצורה פומבית. לדוגמה זה קרה לגל גדות. היא הופיעה בפרסומת לסקיני ג'ינס של קסטרו, ויש חלק מהאנשים שחשבו שזה לא יאה עבור גל גדות להופיע בפרסומת כזו, שמציגה נשים בצורה מינית ושטחית, בזמן שהיא מקדמת ערכים של העצמה נשית. אני יכול לחשוב ככה, אתם יכולים לחשוב ככה, אבל מי אמר שזה מה שגל גדות מרגישה? בואו נשמע מה היא אומרת על זה. אני את הפרסומת צילמתי ממקום של פאן. אתה יודע, לא מצלמים כל פרסומת עם איזה אג'נדה, ואין לי שליטה באיך שאנשים בוחרים לתרגם דברים. זאת אומרת, לא משנה מה אני אעשה, תמיד יהיו את אלה שיאהבו יותר ואת אלה שלא יאהבו בכלל. גל גדות לא אומרת את מה שאחרים היו רוצים לשמוע. היא נשארת נאמנה למי שהיא, והיא מוכנה לשלם מחיר, העיקר לומר את מה שהיא חושבת באמת ולהיות אותנטית. זה מראה לנו שהיא מסוג האנשים שיאמרו את מה שהם חושבים ולא את מה שהיינו רוצים לשמוע רק כי זה נוח. וזה עוד סיבה ללמה אנשים אוהבים כל כך את גל גדות. כי הרי זה סוג האנשים שאתם הייתם רוצים בתור החברים שלכם. לא ככה? בגלל זה אנשים נמשכים אל גל גדות ואוהבים אותה. היא אותנטית ואמיתית. אבל אנשים בעלי ביטחון עצמי גבוה כמו גל גדות לפעמים כל כך יכולים להיות מנותקים ממה שאחרים חושבים עליהם ולא לנסות לרצות אותם, שהם עלולים להיראות קרים ומרוחקים. אבל גל גדות מודעת לזה ולא נופלת בפח. היא יודעת שביטחון עצמי גבוה זה תכונה שצריך לשלב עם אמפתיה, עם דאגה לאחר ועם אכפתיות. תראו מה היא אומרת על זה בעצמה. I always get upset in the movies when the strong woman is immediately, she immediately becomes cold and distant. And it's not the way it is. You can have both. You can have a strong woman, but she's also full of compassion and she loves everyone and she cares for them and אז אנחנו רואים שגל גדות יודעת לשלב בין ביטחון עצמי גבוה לאמפתיה. אבל למרות כל מה שלמדנו, יש שאלה שעדיין לא פתרנו. והיא מה מקור הכוח של אנשים בעלי ביטחון עצמי גבוה כמו גל גדות? איך הם מתגברים על הפחד מזה שידחו אותם כשהם מתנהגים כמו מי שהם באמת ולא מנסים לרצות אחרים? התשובה מפתיעה, כי המקור לביטחון עצמי גבוה של אנשים כאלו
הוא דווקא הפחד. אבל בשונה מרוב האנשים שמפחדים ממה שיקרה אם ידחו אותם, אנשים בעלי ביטחון עצמי גבוה מפחדים ממה שיקרה לאופי שלהם אם הם יתנהגו בצורה שמרצה אחריהם ובסופו של דבר יאבדו את עצמם. תחשבו לדוגמה על מישהו שחושש לבקש העלאת שכר מהבוס. כל כך פוחד שהבוס ידחה אותו שהוא אפילו לא מבקש. אבל מה עושה אדם בעל ביטחון עצמי גבוה? הוא מת מפחד מהאפשרות שאם הוא לא יצליח להתגבר על הפחד עכשיו, מה יהיה איתו בעתיד? איך זה ישפיע על האופי שלו? איך הוא יסתכל לעצמו במראה ברגע שהוא יחזור הביתה ויגיד לעצמו, למה לא עשיתי את זה? הוא כל כך חושש מההשפעה של אותה החלטה על האופי שלו, שזה מה שנותן לו את הדרייב לפרוץ דרך הפחד. בסרט וונדר וומן, הנסיכה דיאנה אומרת בדיוק את זה. תקשיבו טוב טוב למה שהיא אומרת בקטע הבא. You know that if you choose to leave, you may never return. Who will I be if I stay? אנחנו יודעים שזה רק סרט, אבל יש כאן שיעור לחיים שכולנו צריכים להפיק. אמא של הנסיכה דיאנה אומרת לה שאם היא תעזוב, יכול להיות שהיא לא תוכל לחזור. ומה שגל גדות שמשחקת את אותה נסיכה דיאנה אומרת בחזרה, זה נכון. אבל לאיזה אדם אני אהפוך אם אני אבחר להישאר? אתם לא מבינים עד כמה השאלה הזו יכולה לשנות את החיים שלכם מהקצה אל הקצה. תחשבו לרגע על אותו אדם שרוצה לבקש העלאת שכר מהבוס, אבל חושש שהוא יסרב לו. או על אותו אדם שרוצה לצאת עם מישהי שמוצאת חן בעיניו, הוא רוצה להציע לה לצאת איתו, אבל חושש שהיא תדחה אותו. מה השאלות שאותם אנשים שואלים את עצמם כל הזמן? הם שואלים, מה יקרה אם אני אפעל ולא אשיג את התוצאה? מה יקרה אם אני אחשל, או מה יקרה אם ידחו אותי? כל כך הרבה מה יקרה אם. אבל כל אלו זה שאלות של הטווח הקצר. מה שאנשים בעלי ביטחון עצמי גבוה שואלים את עצמם, זה לא השאלות האלו, אלא שאלות של הטווח הרחוק. הם שואלים, מה יקרה לאופי שלי אם אני לא אפעל? לא מה יקרה אם אני אפעל ויחשל, אלא מה יקרה אם אני אשאר? מה יקרה אם אני אעמוד במקום ולא אעשה את הצעד? איך זה ישפיע עליי? כי לכל החלטה שאתם מקבלים, יש השלכות על האופי שלכם. קחו לדוגמה את אותו אדם שרוצה העלאה בשכר, מה שהוא צריך לשאול את עצמו זה לא מה יקרה אם הוא ילך ויחשל, אלא מה יקרה אם הוא לא יבקש את העלאה בשכר. לאיזה אדם זה יהפוך אותו? לאדם לא אסרטיבי, שלא יודע לעמוד על שלו. האם אתם רוצים להיות אדם מהסוג הזה? אם לא, כדאי שתאספו את עצמכם ותמצאו את האומץ להתגבר על הפחד, כי אחרת אתם תהפכו להיות אנשים שלא מסוגלים לעמוד על שלהם. ההחלטה האם להיכנע לפחד או האם להתגבר עליו, מעצבת את האופי שלכם. זה מה שמונח על הכף. לא העלאת שכר הזמנית הזאת, התוצאה בטווח הקצר, אלא איזה אופי אתם מפתחים כשאתם מתמודדים מול הפחד או כשאתם נסוגים ממנו. לכן, בכל פעם שאתם נמצאים במצב שבו אתם חוששים להיחשל או חוששים שידחו אתכם, אל תשאלו מה יקרה אם תפעלו. תשאלו מה יקרה אם לא תפעלו. איך זה ישפיע על האופי שלכם? לאיזה אנשים זה יהפוך אתכם? והאם אתם רוצים להיות אנשים מהסוג הזה? ברגע שתבינו מה מונח על הכף, הרבה פעמים אתם תמצאו את האומץ לפרוץ דרך הפחד. אז בואו נסכם את 4 הדברים שלמדנו בסרטון הזה. הדבר הראשון שגל גדות עושה, זה שהיא לא מנסה להתאים את עצמה לסביבה. היא נשארת נאמנה למי שהיא. בגלל זה, היא לא ניסתה להפוך לאמריקאית, אלא הבליטה את הישראליות שלה. וזה גרם דווקא לאמריקאים לאהוב אותה יותר. העיקרון שעומד מאחורי הדברים הוא זה. ככל שאתם מתאמצים להרשים מישהו, או לרצות אותו, ככה הוא יאהב אתכם פחות. אבל ככל שאתם נשארים נאמנים למי שאתם באמת, ככה אנשים יימשכו אליכם יותר, והתמגנטו אליכם יותר. הדבר השני שגל גדות עשתה, זה לומר את הדעה שלה, את הדעה האמיתית שלה, גם אם אחרים חושבים אחרת. גם אם היא נאלצה לשלם על זה מחיר. וזה הראה לנו שגל גדות היא מסוג האנשים שיאמרו לנו את מה שאנחנו צריכים לשמוע, ולא את מה שאנחנו רוצים לשמוע. מסוג האנשים שאנחנו רוצים בתור חברים, כי אנחנו בוטחים בהם. הם לא מסבנים אותנו, הם אומרים לנו את האמת. הדבר השלישי שגל גדות עשתה, זה להבין שעם ביטחון עצמי גבוה, זה לא אומר שעכשיו אנחנו מנותקים מהחברה כי אנחנו לא צריכים אישור חברתי. זה אומר שכדי לא להיראות קרים ומרוחקים, אנחנו צריכים לפתח גם מידה גבוהה של אמפתיה. ביטחון עצמי גבוה בפני עצמו עלול לגרום לכם להתנתק מהחברה, כי אתם לא זקוקים לאישור של אחרים. ולכן חשוב לשלב אותו עם מידה גבוהה של אכפתיות כלפי האחר, כדי להישאר מחוברים לחברה, ובמקום להיראות קרים, להיראות מעוררי השראה בעזרת הביטחון העצמי שלכם. והדבר הרביעי והאחרון שגל גדות לימדה אותנו, דרך הסרט וונדר וומן, הוא שהמקור לביטחון עצמי גבוה של אנשים כאלו,
הוא דווקא הפחד. אבל לא הפחד ממה יקרה אם הם יפעלו, כי אז הם יחשלו או ידחו אותם. אלא הפחד ממה יקרה לאופי שלהם אם הם לא יעשו את הצעד, אם הם לא יפעלו ויתגברו על הפחדים שלהם. אלה 4 הדברים שכשתפעלו לפיהם, אתם תגלו שלא משנה באיזה סביבה אתם נמצאים, אתם ממגנטים אליכם אנשים, ויותר מזה, אתם מפתחים ביטחון עצמי אמיתי שישרת אתכם בכל תחום בחיים. אני הייתי יועץ התקשורת משה כהן. אם אתם רוצים ללמוד איך להפוך לאנשים הרבה יותר קריזמטיים, אסרטיביים ובעלי ביטחון עצמי גבוה, כמו גל גדות ואנשים קריזמטיים אחרים, יש לי איך לעזור לכם. פשוט לחצו על הקישור שמופיע מתחת לסרטון. בנוסף, כדי לא לפספס אף סרטון חדש, תלחצו סאבסקרייב ואז תלחצו גם על הפעמון, ואנחנו נתראה בסרטון הבא בכל יום שלישי בשעה 2.